בוקר טוב לכולם. אנחנו בשיעור מספר 46 בהקדמה לתלמוד 10 הספירות. למדנו בשיעור הקודם שמוכרח האדם לעבור דרך הסתר פנים, והוא לא יכול לדלג על הבחינה הזאת של הסתר, שהיא גם נקראת גלות, כדי להגיע לגאולה או כדי להגיע לגילוי פנים. מה הסיבה? למה צריך לעבור דרך ההסתר? זה מכיוון שבמצב ההסתר האדם קונה את יכולת הבחירה שלו. המקום של ההסתר הוא לא נעים, לפעמים מביא איזושהי הרגשה של איסורים לאדם, אבל כמו לילה, אבל אם היינו מבינים שהזמן הזה הוא נועד לאדם כדי לרכוש אמונה, כמו שכתוב ואמונתך בלילות, אז היה מנצל את ההסתרה למקום נכון, במקום לתלונה היה מאפשר לעצמו לקנות את האמונה. לכן אומר לנו בעל הסולם באות פ"ה בהקדמה לתלמוד 10 ספירות שזמן ההסתרה הוא מחויב כדי להגיע לגילוי. מדוע? כי זמן ההסתרה זה זמן לקנות אמונה, לקנות את אפשרות הבחירה של האדם. אם אדם רוצה לאהוב והמטרה שלו היא להגיע לאהבת השם דרך אהבת הזולת, בלי זמן ההסתרה הוא לא קונה את האמונה או האמון שיכול להביא גם לבחירה. בעיקר הוא צריך להאמין באידאות שלו, במה שהוא בחר. הוא צריך להאמין באהבה. הוא לא יכול להאמין באהבה שזה אומר לבסס את החלטת הבחירה שלו. הוא לא יכול להגיע לזה אם לא יהיה זמן ההסתרה. יש אנשים שאת זמן ההסתרה הם מנצלים לתלונה, ללהיות קורבן וכדומה, וזה חבל. מפספסים את המטרה. זה לא, כמו לוקחים כיסא ורוצים לעשות ממנו מכונית, לא נוסע. לא לקחת את זמן ההסתרה, את זמן שבאמת מרגישים לעתים לא נעים, קצת איסורים, לא להפוך את זה למקום לתלונה או להאשמה, להפוך את זה למקום לקניית אמונה, כי כשאתה קונה את האמונה זה מבסס את הבחירה שלך או את החלטת הבחירה להיות מורגשת, להיות מוסכמת. כשאתה מאמין בבחירות שלך, אז אתה גם חי אותן. וזה לא מספיק שאתה החלטת לאהוב. אתה צריך להאמין בהחלטה הזאת. ולאמונה הזאת צריך את זמן ההסתרה, כשקשה, כשלא נעים, כשלא טוב, אם אתה שם קונה את האמונה, אז החלטת האהבה פתאום תהפוך לרגש של אהבה. למה היא תהפוך לרגש? כשאתה מאמין בבחירה שלך, אז היא מתפשטת לגוף. זה נקרא החוזר המלביש, שמתפשט לגוף, ללב. אז כאשר אדם נמצא במצב של הסתרה, הוא אומר לנו, אין אפשרות שלא יפגום. מצד אחד זמן ההסתרה הוא זמן מאוד מאוד טוב, כי אני צריך להיחס לבנות בו אמונה, אבל אין מצב שלא נפגום. לכן לא צריך להתרגש כל כך. צריך להיות לא טוב שפוגמים, אבל לא צריך להפוך את זה גם להאשמה עצמית. גם זה שפגמת זה הסתרה, שגם בזה תשתמש לגילוי אמונה. גילוי הפנים הראשון של האדם, מגיע על ידי ישועת השם. אבל לאחר עבודת האדם. מצד אחד האדם צריך לעבוד, מצד שני זה מגיע כישועת השם. וזה מאוד יפה, החילוק הזה. כי אדם אומר, טוב, אם זה בא מלמעלה, אז שייתן לי או לא ייתן לי. הוא אומר, לא, צריך שני הדברים. צריכים ללמוד למה הם משתלבים. זה כמו פרטים וכלל. אתה עובד עם הפרטים כדי שיגיע הכלל. כשאדם זוכה כבר לגילוי פנים,
אז הוא זוכה לפקיחת עיניים בתורה. ונעשה כמעיין המתגבר, למה? היות, וזה גם ההגדרה של הגילוי פנים, שהוא רואה את שכר המצווה והפסדה. לא צריך לפחוד מהמילה מצווה, כל המושג מצווה, לא צריך לפחוד מהמילה מצווה או מצוות, או תורה או מצוות. מצווה זה בסך הכל הכוונה נפשית כדי לקיים את הערך שלך. יש שכר גדול בזה שאדם עושה פעולות שמגרות ומאפשרות לו להאמין בערכים שלו. זה נקרא ברית שאתה פועל בה ביראת הרוממות. מה זה יראת הרוממות? זה שאתה רוצה להגדיל את החשיבות של הערך שאתה עובד עליו. הרי אנחנו אוהבים את השם, לפחות החלטנו לאהוב את השם. החלטנו לאהוב את הזולת, החלטנו לאהוב את זה שאני באתי לקבל על עצמי עול מלכות שמיים. אז אני לוקח על עצמי מצווה של קריאת שמה. מה זה המצווה של קריאת שמה, למשל? קבלת עול מלכות שמיים. אז אם אני מקבל על עצמי כברית, שאני מקבל על עצמי להיות אדם שמוכן לקבל על עצמו את העול של חיבור לתכלית שלי. עול, עול, שאני מוכן לקבל על עצמי את ההשקעה הנפשית הזאת, של המלכות שמיים. שמיים זה התכלית, של שם זה המקום אליו אני רוצה להגיע. שם ברבים שמיים. אז התכלית, אני מקבל על עצמי את העול כדי לעבוד למען התכלית. מה כל כך קשה בלהגיד קריאת שמע ולכוון למקום הזה? למה זה צריך להפחיד אותנו לעשות מצוות? כמו שאני רוצה להיות רופא, לקחתי על עצמי ללמוד רפואה. זה מצווה ללמוד רפואה כשאני רוצה להיות רופא. זה מצווה להגיד קריאת שמע כשאני רוצה להגיע לקבל על עצמי עול מלכות שמיים. זה מצווה להתפלל תפילת 18 ותפילת העמידה כשאני רוצה להגיע לקשר של אהבה עם השם יתברך. לא קשה. לא לפחד מהמילה תורה ומצוות. אל תיתנו לעולם להפחיד אתכם כשאומרים לכם שצריך לקיים תורה ומצוות ואתם מרגישים ישר, רוצים לשלוט עליי, אני צריך להיות מכונה טכנית. לא, ממש לא. ואם אני לא מבין מה עושים, אפשר לדבר על זה. אבל קודם כל נסכים שצריך תורה ומצוות. לכן במצב הזה, אדם לא מקבל את השכר בעולם הזה, הוא רק רואה את שכר המצווה. מתי הוא יקבל? בעולם הבא. אבל בגלל שהוא יודע שהוא יקבל, אז אומר לנו בעל הסולם, שכל העומד לגבות כגבוי דמים. זאת אומרת, אם אני כבר יודע, קיבלתי צ'ק, אני יודע שאני אקבל את הכסף, כי זה מחברה שמכבדת ברוב הפעמים, בכל הפעמים את הצ'קים שלה, כמה שידעתי, אז קיבלתי צ'ק, אני מבין, אני כבר שמח, למה? אין לך את הכסף, עוד לא קנית בזה אוכל, אבל אתה כבר יודע שזה שלך. ההשגחה הזאת, עליה הוא אמר לנו, שיעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לכסלו. אם כבר רואה את הגילוי פנים, כמו יודע כבר, שאם אני אקפוץ מקומה גבוהה, אני אקבל מכה. וזה ברור לו לחלוטין, יש לו גילוי פנים בזה, הוא לא יקפוץ יותר. זהו, הוא לא יחטא בלקפוץ מהחלון שהוא רוצה לרדת. הוא תמיד, כמו שראיתי, רוב האנשים ככולם, יורדים במעלית, לא קופצים מקומה עשירית. הדבקות, אומר בעל הסולם, הדבקות הגדולה והיציבה שלו בתורה מכשירה את האדם לאט לאט לזכות לגילוי פנים הבית. זאת אומרת לתשובה מאהבה ולהיות צדיק גמור. שעל זה אנחנו רוצים קצת להרחיב היום. אז אם כך, מה למדנו בשיעור הקודם, אני מסכם את זה. למדנו שלושה שלבים. ההסתרה היא מחויבת. גילוי א', הוא כבר נעשה כמעיין המתגבר, זה כשהוא יודע שכר מצווה והפסדה. ומפה הוא לא צריך לעצור, אלא להגיע להיות צדיק גמור. על זה האם יש שאלות?
שואל חנן, האם הרב יכול לפרט מה הכוונה הפנימית לקבל על עצמי כדבר מחייב? לבחור במחויבות הזאת, לקבל ברית. אם התחתנת עם אשתך, קיבלת על עצמך שאתה מחויב לאהוב אותה. משמיים. אתה אחראי כלפי הקדוש ברוך הוא שאתה מחויב לאהוב את אשתך. מה יגיד אדם? אבל אם אשתי לא פועלת כדי שתהיה אהבה בינינו, זה עניין בינה לבין הקדוש ברוך הוא. זה, אתה יכול לעזור לו בזה, אתה יכול לגרות אותה או לאפשר לה את המקום הזה. אבל להכרח כמובן אי אפשר לאהבה, זה כולנו מבינים כבר. אבל צריך לאפשר את המקום הזה. אם הצד השני בא למקום הזה, זה בסדר. שאלה. שואלים את זה לא פעם, האם אני יכול לאהוב מישהו אם הוא לא אוהב אותי? תשובה, כן. אפשר דוגמה? כן, אפשר דוגמה. האם הקדוש ברוך הוא אוהב אותי אפילו אם אני לא אוהב אותו? כן. האם אבא אוהב את ילדיו אפילו אם הם לא אוהבים אותו? כן. הנה, יש לך לנו דוגמה לאהבה מצד אחד. אבל מה שכן נכון ומרגישים בשאלה הזאת, שאהבה לא תוכל לבוא לידי ביטוי, אם לא יהיה אהבה משני הצדדים. אבל אפשר שיהיה אהבה מצד אחד, היא רק לא תוכל לבוא לידי ביטוי, אם לא שני הצדדים ייכנסו לריקוד האהבה. אבל לא להאשים אחד את השני. יש כאלה שעדיין לא מוכנים לזה. אוקיי. יש שאלות. בבקשה, אדיר. אם אפשר עוד פעם לחזור, מה כשאדם מרגיש חיסרון, או הסתרה, אולי אדם עכשיו מרגיש חיסרון, איך המצב הזה, שמרגיש את החיסרון חזק, תורם לו לבניית האמונה? כן. אפשר שוב את השאלה. אם אפשר שוב לחזור, איך זה כשאדם מרגיש חיסרון, כשאדם מרגיש חיסרון או השתוקקות חזקה או הסתרה, איך זה תורם לו לבניית האמונה באותו ערך? תשובה. אמונה נקראת כלל. כל כלל נקנה על ידי פרטים שמגלים את אותו כלל. כשאני רוצה להקליד במחשב, אז אני לומד. ג' ל' ח' כ' ח' כ' ל' ג' עד שאני תופס, אני רוכב על אופניים, אני רוכב, מסתכל על הפדלים, לא אל תסתכל, תסתכל, עד שאני תופס, מרגיש את זה, וזה הופך להיות חלק ממני. זאת אומרת, אני צריך לאמן את תת המודע הנפשי או הטכני שלי כדי שאני אוכל לקבל את זה כבר ככלל אצלי. אותו דבר האמונה. איך פועלים עם האמונה? בזמן ההסתרה אני רוצה לסמוך מעבר להסתכלות שלי על זה. ברגע שאני סומך על זה, אני מאמין לזה. אני מאמין שלאהוב אותך כחבר שלי זה דבר אמיתי. איך אני אעשה? אם אני מרגיש את הרגש נפלא של אהבה, אז זה משתלם לי לאהוב אותך. אז זה לא ממש יהיה אהבה, זה יהיה אינטרס. אז אומרים לי, ניקח לך את האינטרס ותתאמן לאהבה. ותתאמן לאמונה. ואז כשאני מתאמן לאמונה, אז אני פועל כלפיך, עושה לך טובות. כי אני רק מאמין שצריך לאהוב. אז האמונה הזאת באה בעוד פרט ועוד פרט, ואני עוד לא מרגיש את הפרטים האלה. לאט לאט הם מתגבשים, ובאופן פלאי, הפרטים הופכים להיות כלל, כשזה בא מלמעלה. ולכן הוא אמר לנו שזה נקרא כישועה. ישועה מלמעלה. למה לא הצלה? ישועה היא באה ללב, לגוף. הצלה זה באה למוחין. אז כשישועה באה ללב, אז זה מתרקם לאט לאט. השלבים הם, קודם כל השקפה, אני משקיף ורואה מה כדאי לי או מה אני רוצה לבחור. נגיד, בחרתי באהבת חברים, או בחרתי לאהוב את אשתי, בחירת ליבי, אבל אדם עוד לא הגיע למקום הנפשי השלם הזה. אבל הוא החליט על הכלל. עכשיו עובד בפרטים. אז הוא עושה ברית. אחרי השקפה, ברית. אני אגיד, השקפה, ברית, עירת הרוממות, אמונה, אהבה. אז קודם כל השקפה, עכשיו יש לי ברית. אלה הפעולות שאני אעשה, וזה הרגשה שאני רוצה להגיע אליה, ואז אני מחבר אותם. כי הברית, שזה היסוד, היא בנויה מחסדים וגבורות. החסד זה הרגש,
והברית זה הפעולות. עכשיו אני עושה פעולות. אני נותן מתנה לחברי. אני קובע איתו זמן לימוד. אני יוצא איתו לטיול. אני מכבד את המקום שלו בשיח בינינו. אני מכבד את הרגשות והמאוויים שלו. אפילו שלפעמים זה מפריע לי. אבל כל פעם כשאני עושה את זה, אני מכוון את הלב, את ההרגשה שיש חשיבות לדבר. כי אני מאמין לזה שככה מתקיימת אהבה. ואז אני רואה את הפרטים שבונים את האהבה, ולאט לאט מתרקמת האהבה, כשפתאום אני מרגיש שאני אוהב. אני אפילו לא יודע איך זה הגיע. אבל כשאני עובד עם הפרטים, מלמעלה נותנים לי את הכלל. אותו דבר, האמונה מגיעה. וכשהאמונה מגיעה, היא מתפשטת ללב. ככה בונים את האמונה. לכן המצוות הם כמו פרטיים, אבל עם כוונה. שזה נקרא יראת הרוממות. אני מרומם את אותו ערך שבחרתי, שיהיה חלק מהזהות האישיותית שלי. כשאני מאמין בבחירת הערך, הוא הופך להיות חלק ממני. פשטייס. תודה רבה. רק אם אני רוצה עוד, אם הבנתי נכון, זאת אומרת... לא, זה מספיק. תשאי עם זה קצת. אם זה לא הספיק, תשאי עם זה. אל תחפש את הפרט שאתה לא מבין. תשאי בזה קצת. זה אמרתי הרבה. אנחנו לא מצליחים להתקדם. אז נעצור כאן ונעבור לאורות התורה.